אתה יודע, אנחנו אנשים פה עם דעות קדומות, ואני הלכתי עם חברי, חבר שהזמין אותי להופעה של ננסי ברנדס, ואני רוצה להגיד לכם שאני חזרתי בשוק. א', אולם יהלום ברמת גן היה מפוצץ, זה אולם מאוד גדול. יש שם תזמורת סימפונית שלמה על הבמה. יש שם שלוש זמרות אופרה מדהימות ששרות קטעים שאנחנו כולנו מכירים, מאוד פופולריים. יש לנו, יש שם אפילו רקדנית בטן, יש שם את ננסי ברנדס שמנצח על כל הדבר הזה בחוש הומור מדהים, בלי בדיחות על רומנים, בלי בדיחות על נשים וגברים, עם באמת, עם סטנדאפ שלא היה מבייש אף אחד. אנחנו היינו בהופעה של מרינה, והייתי אתמול במופע, כל דקה מחיאות כפיים, אנרגיות בקהל מטורפות, ועזבו את ההתנשאות, תורידו את המבטים המשועשעים שלכם. רגע קשה לג'ודי. אחלה, חבר'ה, אחלה מופע. כל מי שעקב אחרי ג'ודי בטוויטר אמר שננסי ברנדס הגיע באמת למדד יצפן, במדד יצפן לשבעה כוכבים. זה כבר, חברים, אני עם זה אני חייבת לסכם. להלן דוח המבקר להלילה. וואו, ננסי ברנדס, שבעה כוכבים.